בוקר טוב. כמו שאתם יכולים לראות, מסביבי עדיין שקט, והסיבה היא שהשעה עוד לא 7 בבוקר, האמת 6:15. אני כבר בדרכי לעבודה, אף על פי שאני מתחיל היום בשעה 8. והתשובה לכך היא מאוד מאוד פשוטה, למה אני עושה את זה? כי יש אנשים שמחפשים לישון מאוחר, ויש אנשים שמחפשים להצליח מוקדם. אני מאלה שמחפשים להצליח מוקדם. אם אני יכול לקום יותר מוקדם, כמו שקרה הערב, מה זה הערב? הבוקר זה קרה, שהבן שלי העיר אותי בשביל שוקו 3 פעמים בלילה, ובבוקר, כבר ב6 בבוקר, ראיתי שאני לא מצליח לחזור לישון, אז במקום להמשיך להתגלגל במיטה כמו איזה פתי טונה, אמרתי, יאללה, זו הזדמנות להספיק עוד דברים. קומו קודם כדי להצליח, ואל תחפשו איך לישון מאוחר. אני מבטיח לכם שתצליחו יותר מאחרים. אני ילד מסקסס, נתראה בדיפים הבאים. תנו לאחרים להמשיך לישון, אין מקום לכולם. ביי ביי.